בתל אביב לפני חצות, הרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפה אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא ישן לבדי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת. רוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לשבת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון בלילה לא הולכים לישון. בתל אביב אחרי חצות עולים בחדר מדרגות, מוציאה מפתחות פותחת דלת, שולחן קטן שתי כוסות, שואלת מה תרצה לשתות. אני מרגיש ממש כמו דמות מסרט, שתי כוסות על השולחן ואימו סגרת מוזגת אותי גומרת. פותחת עוד יין לבן, זורקת לי חיוך קטן, לאט ללב שלי נכנסת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון בין כל מה שקורה בינינו, מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום, אולי נלך לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. איזה לישון בלילה לא עושים חשבון. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב